ברמת העיקרון, אני לא תופסת מעצמי בן אדם שמתלבש זקן, אבל מדי יום אני מגיעה כאן למערכת ואני רואה המון בחורות בנות 22 וקצת, שפשוט נראה כאילו הם זרקו על עצמם את הדבר הראשון שהם ראו ויצאו מהבית, וזה תמיד גם נראה מגניב ומשוחרר. אז חשבתי לעצמי, למה בעצם אני לא יכולה ככה, לקום, לשים טישרט, לצאת החוצה ופשוט לחיות את החיים שלי? למה אני לא יכולה להתלבש כמו ההיפסטריות הצעירות? השראה ראשונה, צליל. מה שאני אוהבת בסטאז' של צליל זה שהוא קצת פיגורי, אוברסייז, קצת טומבוי, קצת סקסי גם, אבל פיגורי. גרביים למעלה זה הכי המוצא שלי שאני מנסה לברוח ממנו. אני חושבת שאני לא הייתי יכולה ככה לצאת מהבית בחיים. מבחינת החשיפה זה לא ממש ממש חושפני, אבל הסיפור הזה... האם יש תחתונים? האם יש תחתונים? האם יש תחתונים? לא, תחתונים יש, שנייה, מכנסיים. השאלה היא, האם אני פתטית? אני רוצה לשמוע מה חושבים על זה בחוץ. זה לא את, זה לא פתטי. זה לא פתטי. פינג, לא פתטי. פתט המגניב. פתט. גנים. לא, בגדים יפים, זה פשוט לא מתאים לך. כי מה? כי את אישה בלה. השראה מספר 2, נוגה. בגדול הקטע של נוגה זה משהו מאוד מאוד היפסטרי, קצת דייגי, והכי חשוב, סייד בובס. סייד בובס. סייד בוב. צריך כמובן מאוד להיזהר, כי הסייד בוב זה לנוטים לברוח. כל מיני חזיות מתוקות כאלה, זה יכול להיות נחמד למישהי שהציצים שלה עובדים והיא בת 25. אני רוצה את החזייה שלי כאילו... זה מוגזם לכל הדעות, התאם לילד. ואת לא היית רוצה שככה נראית אימא שלו אי פעם. עובר או פתט? וואו, וואו. לא. אנשים והרגישות שלהם לאופי, אני רוצה להמציא את עצמי מחדש, אני לא חייבת להיות אני, אני כאילו רוצה להיות אולי עוד דברים. מודל מספר 3, דורין. היי. המראה החדש של הצעירים הוא המראה של מריה קארי, כשהיא שרה Sweet Sweet Fantasy Baby. אני לעולם לא אחשוף את הבטן שלי, למרות שאני עובדת קשה על חיטובה. לגבי הסיפור הזה, אין שום סיכוי. הבטן לא מרגישה לי בנוח, אני מרגישה שאני צריכה כל הזמן לשמור עליה. והצ'וקר, זה לא יפה לאף אחת. איך לכל הרוחות הדבר הזה חזר? אוקיי, זה איתה. למה לא? כי את כבר לא שם. למה? זה כבר לא בשבילה. אז כמה אני נראית? 14. נראית בת 16. צעירה ברוחה. רוב הדברים שאנשים אמרו לי זה לא שזה נראה פתטי עליי, אלא בעיקר שזה פשוט לא מתאים לאופי שלי. אני חושבת שמה שאני לוקחת מהניסוי הזה, זה דווקא את האומץ שיש לצעירות למשוך תשומת לב ולא להתנצל על זה. יש איזשהו שלב שבו כבר מפחדים או מפחדות להיות פתטיות, להתנסות בכל מיני דברים חדשים, אולי בשפתון עם איזשהו צבע מאוד מאוד נועז, והצעירות אומרות, לא, אני אעשה מה שאני רוצה, ומחר אני יכולה גם לשנות את זה והכל בסדר, וזה דווקא משהו מאוד מגניב.